ראיתי את רבי עקיבא כאשר הרומאים רצחו אותו. אמרתי לו, היי רבי עקיבא, האם אתה שונא את הרומאים בשביל מה שהם עשו לך? הוא אמר לי, אל תדבר על שנאה, תדבר על אהבה. ואהבת לרעך כמוך, אנחנו רק יהודים. אנחנו יהודים, אנחנו רק עוברים מחושך הגלות לאור הגאולה. עם שירי דוד עבדך נענה לך אלוקינו. ראיתי את מנחם בגין כאשר הוא קפץ מהאוניה על תלנה. אמרתי לו, אדון בגין, האם אתה שונא את בן גוריון ויצחק רבין שרצו להרוג אותך? הוא אמר שצריך למנוע בכל מחיר מלחמה בין היהודים. אנחנו יהודים, אנחנו רק עוברים. אנחנו יהודים, אנחנו רק עוברים מחושך הגלות לאור הגאולה. עם שירי דוד עבדך נעלה לך אלוקינו. ראיתי את ביבי נתניהו אחרי הגירוש של גוש קטיף. אמרתי לו, היי ביבי, עכשיו שיש מדינה פלסטיני בעזה, שני מדינות לשני עמים, מה עושים? צריך להיות טוב ליהודים, להיות טוב למתנחלים הקדושים. תחשוב טוב ויהיה טוב, ביבי ביגוד או ביבי ביגוד, אנחנו רק יהודים. מחושך הגלות לאור הגאולה. עם שירי דוד עבדך נעלה לך אלוקינו.